מה הסוכה מלמדת אותנו, אחים יקרים? הסוכה מלמדת אותך, אח יקר. אני למדתי שני דברים. יש הרבה דברים. כמובן, יש הרבה לדבר על סוכה. אתה נמצא עכשיו בסוכה. אתה כביכול עכשיו כעני בסוכה. אין לך פה כלום. אבל עוד רגע אתה נכנס הביתה. הרי. הכל מתחלף. בשנייה אחת הכל מתחלף. זה לא משנה איפה אתה נמצא, יהודי יקר. בשנייה אחת בורא עולם יכול להעיף אותך למעלה. אתה נמצא בדירת קבע. אתה נמצא בדירת בסוכה. אבל עוד מעט אתה חוזר הביתה. עוד מעט אתה נכנס לבית. אמנם אתה נמצא עכשיו לכל אחד ואחד מאיתנו. זה מה שהסוכה מלמדת אותך. היום אולי אין לך. אבל לכל הרי. כי הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת הופך לך את החיים. בשנייה אחת הופך לך את החיים. אולי היום את רווקה. אבל בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול להפוך. ברגע אחד. נקודה שנייה, אחים יקרים שלי. בן אדם היום בוכה על מר גורלו. על מה אתה בוכה? אנחנו חיים בעולם של הרעיות. מה זה עולם של הרעיות? אומר לך הקדוש ברוך הוא, צא מדירת קבע. אל תחשוב שאתה חי בעולם אחר, כי הכל ביד בורא עולם. קח לך את החיים שלך איך שאתה עכשיו, ותדע שברגע אחד אני מהפך לך את זה. ברגע אחד אני הופך אותך מאדם חסר, כביכול חסר, לאדם שיש לו הכל. לאדם שיש לו הכל, והקדוש ברוך הוא אומר לך, רק תאמין בי.